Alors, chat de Mickey's. מתברר שיוסף טעה במה שהביא דיבתם רעה אל אביהם, אף על פי שהיו לו סברות כמבואר ברש"י, על כן הוא נענש ונזרק לבור, מחר נמכר כעבד, אחר כך בבית הסוהר 10 שנים. בכל זאת זה נראה קשה למדוד, זה נראה עונש גדול. אחים שמכרו אותו, זה חטא נורא. קודם זרקו אותו לבור שימות, אחר כך בנס מכרו אותו. הם קיבלו עונש לא כל כך גדול, שפחדו מהגביע, ושמעון נעצר. טוב, קיבלו עונש, אבל לא נורא. הרי שכר ועונש, או מידה כנגד מידה, או ואם שמעו תשמעו ככה, אם לא ככה. במיוחד שאצל אשת פוטיפר הוא היה צדיק גדול ועמד בניסיון. ובכל זאת נזרק לבית הסוהר 10 שנים. זה לא מובן, הדבר הזה. אפשר לומר, הוצאת דיבה זה חמור מאוד, אבל מה שהם עשו יותר חמור. ויקנו בו אחד. לא מידה טובה. ולא יכלו לדברו לשלום. אמר רש"י, אומר, לא יכלו לדברו לשלום, אז לא דיברו בכלל. למה לא דיברו לשלום? יש פה ערפל קרב. אלא ההנחה. שהכל מתנהג על פי שכר ועונש, מידה כנגד מידה, היא ודאי נכונה, אבל היא חלקית. יש צדיק ורע לו, יש רשע וטוב לו. רשע וטוב לו זה מרגיז, אבל צדיק ורע לו זה גורם צער עמוק. באמת, למה? למה יש צדיק ורע לו? אנחנו לא מדברים עכשיו על הצדיק הזה והרשע הזה, אלא באופן כללי. יש חשבון אלוקי שמתהלך במהלכי הזמן וההיסטוריה על פי צדיק ורע לו, על פי רשע וטוב לו. ויציצו כל פועלי אבן. כל פועלי אבן, ויציצו, צומחים, מצליחים. ההגדרה הזאת נמצאת במרכז הספר, דעת תבונות של הרמח"ל. זה רעיון מרכזי, או אחד משני הרעיונות המרכזיים בספר הזה. הוא קורא לזה הנהגת המשפט והנהגת הייחוד.
הנהגת המשפט, הנהגה גלויה. צדיק צדקתו, רשע גרשתו. זה לא מיידי. צריך סבלנות. אבל בסוף, זה כך. יש הנהגת הייחוד. העולם לא נברא בשביל הנהגת המשפט לבדה. העולם נברא כדי שיהיה לנו שכר ועונש, אף על פי שזה דבר מוסרי עליון. אבל מה יוצא לו מזה הקדוש ברוך הוא? אלא העולם נברא בשביל שנגיע למצב השם אחד ושמו אחד. שתהיה, כמו שכתוב מדרש תנחומא, שכינה בתחתונים. זאת המטרה. ומעלה הארץ דת את השם קיים למים יחסים. כלומר, ייחוד השם. השם אחד. ובשביל להגיע לייחוד השם, יש מהלכים מאוד מורכבים. יש הסתר פנים. הסתר הסתר פניי. אכן עדיין מסתתר. ישעיהו. המסתתר בשפריר חביון. פיוט. כי זה החשבון. יש גם גלות. גלות נוראה ואיומה 2000 שנה. וחצי עם ישראל עדיין בגלות. הסתר פנים. ולא תמיד אנחנו מבינים מה שהם עושה. למה כל האיסורים האלה? וגם היא נרגיסה. אנחנו לא תמיד מבינים עניין הגאולה. גאולה יש גם בדור שכולו חייב. לא בזכותנו. אי אפשר לומר שהגאולה שלנו היום זה בגלל שאנחנו צדיקים מופלגים. אנחנו לא יותר צדיקים אבותינו. אלא זה החשבון האלוקי. קץ. כל דבר יש לו קץ. ריבונו של עולם יחליט שהגיע קץ הגלות, הגיע קץ. שום דבר לא יזיז. בעיתה אחישנה. זכו אחישנה, לא זכו בעיתה. יש עיתה. נקודה, לא שנייה יותר. עושים תשובה, צדיקים, זה מחיש. זה הנושא השני של ספר דעת ונות. תאריכים. קיצים מדויקים לכל דבר. ושום דבר לא יעצור את הקדוש ברוך הוא. והאם יקץ? שנתיים ימים. אפשר היה לכתוב, והיא אחרי שנתיים ימים. לא. זה קץ. אומרים חז"ל, ותנחו מה שם. כל דבר ודבר שיצא מפי הקדוש ברוך הוא, בקצבה הוא נותן. ואף שנכבש יוסף, קץ שם לו. שנאמר, ויהי מקץ שנתיים ימים. ויפח לקץ ולא יחזב. חבקוק. ותעמוד לגורך לקץ הימים. דניאל. אז הקדוש ברוך הוא קובע קיצים, תאריכים, מוחלטים. והוא מגלגל את ההיסטוריה כדי להגיע למטרה. זה נקרא הנהגת הייחוד. הסברנו, סיפור של יוסף,
שהוא הסיפור הכי ארוך בכל התנ״ך, עלילה מורכבת, על פי הנהגת המשפט. יוסף חטא, בו עבד בצוהר. עונש. עשה תשובה וזה, היה צדיק אצל אשת פוטיפר, וגם בבית הסוהר נשאר צדיק. או, שכר. העונש הופסק, שכר משנה למלך. האחים חטאו, הופ, יוסף בכוונה, עשה להם את זה, כפי שמסביר הרב שמשון רפאל הירש, עשו תשובה, מה אמרו בבית הסוהר, כל זה מגיע לנו, כי התנכרנו, התנכלנו ליוסף אחינו. עשו תשובה, הסתדר. אפשר גם לקרוא על פי הנהגת הייחוד. ריבונו של עולם רצה שנהיה בגלות מצרים. זה כבר נאמר לאברהם, אבינו. גר יהיה זרעך בארץ לא להם. למה? זה לא הנושא שלנו. אבל זה ידענו מראש. אבל גלות זה מקום נורא. זה התעללות וזה התבוללות. צריך לסדר גלות נוחה. איך נעשה את זה? צריך מדינה גדולה מאוד, עם הרבה מקום, ויתנו לעם ישראל מקום בצד, ולא יתבוללו, ולא יתעמתו בהם. בשביל זה צריך אדם אחד, גבוה מאוד בצמרת מצרים, שיארגן את זה. ארץ גושן, מחוץ להשפעה, ויחלקל לפי תף. יש להם אוכל. ב-80 השנים האחרונות המצב מאוד יידרדר. גם זה חשבון אלוקי. אבל איך פתאום יהודי הוא יהיה בתפקיד גבוה במצרים? אין דבר כזה. במצרים העבד הורגים אותו על המקום. יהודי, זר, מה אכפת להם? וגם איך הוא ידע להנהיג, שילמד בבית ספר גבוה לניהול המדינה. כן, כן, כן. יש פתרון. יהיה בבית הסוהר עבד לשני שרים בכירים, שמאוד יאהבו אותו, ומאוד ייתנו בו אמון. והוא ישוחח איתם וילמד ניהול כלכלי. במקום לעשות BA/MA דוקטורט בכלכלה, ילמד אצלם. בשביל זה, כי זה המקום היחיד. מקום אחר ידפוק בדלת, יגיד, רוצה ללמוד, יזרקו אותו לפח. בבית סוהר, באופן טבעי, יש קרבה. לא קרבה שהוא חבר שלהם, אבל שמעריכים אותו. נסדר שאותו אדם יהיה בבית הסוהר הרבה הרבה שנים, ושיהיה אדם מוכשר, ואז מנהל בית הסוהר ימנה אותו בבית הסוהר בתפקידים בכירים, אבל בשביל אסיר, וכשיהיו בבית הסוהר שרים, הוא יהיה המשרת שלהם. אם כן, צריך לדאוג שבבית הסוהר. זה לא בעיה, להכניס אדם בבית הסוהר. כל עלילה, בית הסוהר. אבל זה לא מספיק שייכנס לבית הסוהר. צריך שבית הסוהר יקבל תפקידים בכירים. הוא צריך ללמוד כלכלה. לא ברמת מצרים, אבל ברמת בית סוהר. אצל פוטיפר, שר הטבחים,
במוסר. והוא יהיה אצלו, ובאמת, כיוון שהוא מוכשר, פוטיפר נתן הכל בידו. אבל איך יגיע לפוטיפר? מה, ידפוק בדלת, יגיד, יש שכר עבודה? לא. עבד. פוטיפר הוא צריך עבדים. עבד. כן, אבל איך יהיה עבד מארץ כנען לשם? לא, ימכר. מכרו המדיינים לאלה, לאלה, לאלה שרשרת? יגיע לפוטיפר. אבל מה פתאום ימכר? צריך. מי ימכור אותו? אחים ימכרו אותו. זה אמנם אכזרי, אבל אני לא רואה אפשרות אחרת. ולמה שימכרו אותו? כי ויקנו בו אחד. דיבתם רעה, ויקנו בו אחד, בבור, נמכר, טוק, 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 טוק. פוטיפר, למד משם לנהל את כל העסקים, ואז אשת פוטיפר, ואז הוא בבית הסוהר, הוא מנהל בית הסוהר, קשר עם אלה שניים, לומד, למד מספיק, קץ, חלום, שר המשקים, שר האופים, פרעה, בוא, זה תכנון שאי אפשר לתאר. אגב, יוסף אמר להם את זה. אתם התכוונתם, אל תדאגו, לא עשה לכם כלום. פעמיים אמר. כי הם באו, פחדו. זה בסדר. אתם התכוונתם לרעה, השם עשה לטובה. ופעם שנייה, עוד פעם באו אליו, אחרי שמת יעקב, אמרו, או, עכשיו הוא יזנה. זה לטובה. אני רואה. את כל המהלך האלוקי העצום הזה, זה מיד השם. אל תפחד. זה תוכנית אלוקית מופלאה. הוא שלח ליעקב אבינו כל מיני מתנות עם 10 חמורים. מה אכפת לי אם זה 10 חמורים, או 12 חמורים, או 8 חמורים? ומה אכפת לי בכלל אם זה חמורים, ואם זה גמלים, הוא שלח. משך חוכמה, רבי יוסף מזינסק, 10 חמורים, זה רמז, 10 חמורים זה אתם. אתם 10 חמורים. החמור הוא סוחב ציוד כבד, חשוב, יקר על הגב, אבל הוא לא יודע מה הוא סוחב. הוא סוחב. אתם סחבתם היסטוריה מופלאה על הגב שלכם. ואתם לא הייתם מודעים. רגע, רגע. אז זה משחרר אותם מהחיות? ודאי שלא. זה לא קשור לנושא. הם עשו דבר רע, יקבלו עונש. ודאי. ואם ריבונו שלנו משתמש בנבוכד נצר, כי הוא רוצה להחריב מלכות ישראל, אז הוא לא יקבל עונש? הוא לא יקבל עונש. אז זה סתם הקדוש ברוך הוא מתעלל בו? לא! אם נבוכדנצר לא היה רוצה, הקדוש ברוך הוא לא היה מכריח אותו. אז איך מי היה מכריב? אל תדאג, יש מספיק היטלרים על פי כדור הארץ. זה לא בעיה למצוא. אם שם מתנדבים אחרים. אבל נבוכד נצר, מאוד רצה. אבל זה לא אומר שהוא לקבל עונש. זאת אומרת, זו הקושיה הגדולה. איך הנהגת המשפט לא סותרת הנהגת הייחוד? הנהגת הייחוד, הקדוש ברוך הוא, הוא לא כפוף לשכר ועונש שלך. יש לו חשבונות, עולמיים, כלל עולמיים, כלל נצחיים. ולכן לפעמים, אתה קבל שכרך, עונש, צדיק ורע לא, רשע ורע לא, לא. מה שצריך. אז רגע, אז מה עם העוול? אז יש
خير تما عابل يعني بني صديق بني سوفيل تكرا سفر يوم لا سفر يوم ولو نتين بيترونات تكرا وراك مسبير شتا لو مفين كلوم تشتوك זה הסיכום של כל ספר איוב. אבל זה, זה, זה לא, זה רק סיכום. כי ראי איוב מביאים עוד תיאוריה ועוד תיאוריה ועוד תיאוריה ועוד תיאוריה. נדחות. עד שבסוף מתגלה הקדוש ברוך הוא. הידעת את היעלים בסלעים? אתה מבין איך היעלים הולכים בסלעים? מה זה, מה זה קשור? אתה לא יודע מה סלעים ביעלים בסלעים, סלעים, ואתה רוצה להבין את ההנהגה האלוקית? ירגע. אבל איך אני שורד? ספר קהלת. ללמד אותך לשרוד שיש לך צרות. אבל מה? אבל יש עדיין עוול. אתה כמה זמן אתה חי פה? 70 שנה, 80 שנה, יש נצר, אחר כך תקבל, יש עולם הבא. לא קיבלת תפוזים בעולם הזה, תקבל שם סופר תפוזים מיליונים של אור, באלף. מה, מה? יש עולם הבא. עמלו, אין יתרון לעמלו שיעמול תחת השמש. תחת השמש אין לו פתרון, אין לי פתרון. מעל השמש, עולמות עליונים, יהיה לך פתרון. יש שכר בעולם הבא, והרשע, עונש בעולם הבא. גיהינום. וגלגול דצחם. וכף הקלע. וחיבוט הקבר. מגוון. סופרמרקט, עונשים, על פי מה שהוא עשה. זה לא... משלים. בעולם הבא. אותו דבר הגאולה. יכול להיות בנס, מופלא, יכול להיות. ניסים. למה? לא יודעים למה. יכול להיות, אנחנו עושים תשובה, מגיע. עקבתא דמשיחא, מסביר הגר"א בספר כל התור. עקבתא, עקבים, פעמי משיח, צעדי משיח, רגלי משיח, מסירות נפש. יכול להיות גם עקב. מוסתר, לא רואים. אבל גם הגאולה שעל ידינו זה הקדוש ברוך הוא. אנחנו עושים, כי אנחנו מחליטים, אבל זה יד השם שדוחפת. ויש לנו בחירה חופשית. יש ספר שלם שכתב הרב קוק להסביר את זה, ספר אורות. רוצים לסכם בשלוש מילים ספר אורות, סיכם הרב ציודה, על ידינו ומתוכנו. על ידי מתוכנו, זה האחריות שלנו. הנהגת שכר ועונש. אבל זה הקדוש ברוך הוא שפועל. הנהגת הייחוד. הנהגה נסתרת. אנחנו מתחילים להבין. הנהגת המשפט זה גם ייחוד. צדיק הציד כתורה של כניסתו. זה ייחוד תחתון. הנהגת הייחוד. זה ייחוד עליון. על פי הנהגת המשפט, העסק לא פשוט. חוטא, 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 בסוף העולם יקרוס מרוב חטאים. יש אנשים מיואשים,
Mais c'est rare, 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 rare. عادي ده زي البيانا جاتا مش بات البيانا جاتا يخود أقولا مفتخت قولات أم إسرائيل قولات هؤلام زي لو مياش تخلت أصلان إما ملاش قولات أولام وقولات أوما لما أني متمس כי השם פועל על ידך. ואם אתה תפריע, לא יהיה לך טוב. שמונה סוסים בעגלה. סוס אחד הוא עצלן. אומר בעל עגלה, סוס יקר. זה לא יעזור לך. כשאתה מושך אחורה. יש שבע סוסים. הם יותר חזקים ממך. אז מה אכפת לך שאני מושך אחורה? זה ראש של סוס זה. אתה תמשוך קדימה, כשנגיע תקבל שיבולת שועל, או שיבולת סוס. אם אתה מפריע, תקבל מכות. אבל זה הבחירה החופשית שלך, לעזור או להפריע. תמיד יש בחירה חופשית. ואם אתה רוצה, תפריע, גם דרך זה השם יביא. אחרי יוסף הם חטאו, דרך זה השם הביא. יוסף חטא, השם הביא. השם הוא יודע להשתמש בכל הנסיבות כדי להביא למטרה. אז מה שיש גאולה מובטחת, זה לא מתיר לך להיות בטלן, אלא לא. כדי שיהיה לך חלק. בת קול מפוצצת בראשי הערים ואומרת כל מי שפעל עם אל יבוא על שכרו. מגרסה ב', בת קול מפוצצת באוהלים ואומרת אוהלים לומדים תורה, ראשי הערים בניין הארץ. אתה יכול להיות שותף לקדוש ברוך הוא בניין הארץ. אתה יכול להיות שותף בלימוד תורה. שאלה לחפץ חיים. מגייסים אותו לצבא הרוסי. גייסו בכוח יהודים לצבא הרוסי. כדי שיהפכו לרוסים. הייתה אפילו גזירת הקנטוניסטים. ילד בן 10, 25 שנה. אחד שאל את החפץ חיים. אני יכול לחתוך לעצמי את האצבע. אז אני יכול לראות, לקבל פטור. א', לא, אסור לאדם לפצוע את עצמו. ב', מה אכפת לך להיות חייל? עוד מעט נצטרך חיילים בשבילנו. תלמד על זקנם של הרוסים להיות חייל. מה הייתה היחידה הכי טובה בצה"ל? ההגנה. הפלמ"ח. מאיפה בא הפלמ"ח? חיילים יהודים מרוסיה. הרוסים המרושעים, הם בנו לנו את היחידה הכי טובה בצה"ל, הפלמ"ח. אם הם יודעים את זה, היו מתאבדים. הם כבר מתאבדים. היו יהודים עם כל מיני תפקידים חשובים אצל הגויים. שרים ומנהלים, עלו לארץ, ידעו לנהל מדינה, כמו יוסף, שלמד על זקנם של המצרים ניהול כלכלי. ככה כשהוא סידר, למדנו אצל הגויים הרבה דברים. מלחמת העולם השנייה, התגייסנו לצבא הבריטי, מתוך תקווה שמתוך כך לא ייקחו לנו את ארץ ישראל. הבלים, רשעים. אבל למדנו לנהל צבא. לא כל מיני קבוצות קטנות, איזה גרילה. לא, צבא מאורגן, מסודר. בריטים. זאת לא הייתה הכוונה של הבריטים. לא שואלים אותם. אז הקדוש ברוך הוא
ومجلجلة عينين. أنا جات يخود يلويت يا ابن آدم ريبون أرسل مشيخ أتا بخول المتسابين بخول التنائيم بخوله بخوله זה לא כמו שהם מבינים. האידאל זה הנהגת המשפט. זה נכשל, זה קדוש ברוך הוא, זה הנהגת הייחוד להציל את המצב. לא. זאת ההנהגה העליונה. יש קנטוניסטים, היה יהודי אחד ברוסיה, אהב להתפלל. אמר אני לא מתפלל כמו שצריך. הסתכל בבית הכנסת איך כולם מתפללים ולמד מכל אחד. התפלל כמו כולם, זה לא מספיק. הלך לעיר אחרת, ראה איך מתפללים, זה לא מספיק. הסתובב מעיר לעיר וכל עיר למד, זה לא מספיק. יום אחד הלך לאיבוד במרחבים של רוסיה, בנס ניצל על ידי קבוצה של קנטוניסטים. יהודים. גם המפקד היהודי, לא ברוך השם, הציל אותו. פתאום היה המפקד, נדחה, גם הוא היהודי. אז זה מעניין, נראה איך הם מתפללים. אמר המפקד, מה נתפלל, מה נתפלל? נתפלל שיהיה לנו פרנסה. מה נעשה עם הכסף והזהב במדבר? נתפלל. שננצח בקרב, מה אכפת לנו? אלה טרפות, אלה דבר. מה נתפלל? שנחיה, והלוואי נמות, וכל יוקר בגיהנום הזה. כל דבר הוא אלא דחה. לכן אני מתפלל, יתגדל ויתקדש שמי רבה. אמר, זה התפילה שחיפשתי. התגדל והתקדש מרבה. זה הנהגת הייחוד. אם אדם יכול, בית כנסת, בית כנסת, פה התגדל. פה יש מרבה מברך, התגדל. פה קדיש קדושה וזה, התגדל. זה הנהגת הייחוד. הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. הכל הכל מסדר השם. ההוויה, ההיסטוריה מתחלקת לשני חלקים. הכל ויראת שמיים. יראת שמיים, ברכה חופשית, צדיק לא צדיק, מחוץ לזה הכל. ובין שאתה צדיק, בין שאתה לא צדיק, הקדוש ברוך הוא רוכב על מה שאתה עושה. הוא מביא. מה שהוא רוצה. זה פסיפס עצום. ריבונו של עולם, לא כפוף למצוות ולעבירות שלנו. ודאי, צרע ועונש. אבל הוא לא כפוף. ודאי, יש עונש. או מרק שהוא ותרן, יתוותרו חייו. אבל זה לא מה שישנה אצל הקדוש ברוך הוא. עלמא דהתגליה, עלמא דהתכסיה. עולמות מגולים, עולמות מכוסים. נס נגלה, עלמא דהתגליה, נס נסתר. על מה דהתכסיה? משיח. איפה המשיח? בשערי רומי, עם החולים, בצרעת. ומשם יוצא משיח. סמוך על הקדוש ברוך הוא. גם באיגרת שני הלכת המפורסמת, מורות התשובה בהתחלה. העניים, עניי הדת, הסובלים, חולאים רוחניים. מעשה ושתי בנות
פשוטות, תמימות, גויות, שחשבו שנחרב העולם. איך יכול להיות? איך יכול להיות לדעת? ועשו תרגיל מאוד מאוד לא ישיביש עם אביהם. ומזה יצא מואב, רות, דוד, משיח. אגב, בספר אגרות משה, באחד מהקדמות, שיש שם סיפור על הרב משה פיינשטיין, קורות חייו שנקרא מן מלכי רבנן, אמרו לו, יש יהודי, הוא על ערש דווי, הוא רוצה שהרב יבוא. בא, מחלה נוראה, תולעים אוכלים אותו מלמטה למעלה. אמר, ואיך זה קרה לכם? איך זה קרה לך? נתתי שיעור, ואמרתי, בנות לוט המגעילות. בחלום, יהיו שתי נשים, לבושות צנוע, מכף רגל עד ראש. אנחנו בנות לוט. אתה קראת לנו מגעילות? אתה מכיר אותנו בכלל? אנחנו חשבנו שעולם חרב. לכן עשינו את זה. למה אתה שופט אותנו בלי הקיר? אתה מגעיל. אתה מדבר לשון הרע מוציא שם רע, אתה תיענש כמו המרגלים, ותולעים עוד לא בזה. באמת. למה הרב פיינשטיין? ייתכן. אחר כך, הייתה בחורה, התחתנה עם איש אחד, מגעיל אחד, מת. טוב, ביבום עם אחיו, מגעיל, מת. אמרה, מה עם האח השלישי? אמר אבא, הוא קטן, חכי שיגדל. גדל, מצפצף עליה. אבל היא רוצה ילדים. אז נעשה ייבום עם יהודה. התחפשה וזה, נולד. זה לא תרגיל כל כך ישיביש, כמו שאומרים. אבל מזה נולד המשיח. זרח ופרץ. זרח, זרח ידו, פרץ משך אותו ופרץ החוצה. למה פרץ את הפרץ? מה אתה דוחף? מה זה פה? אוטובוס. אבל ממנו יוצא המשיח. מעניין. ומעשה, שכחתי. אדם רצה להתחתן עם אישה. ופתאום בבוקר הוא ראה שזו אחרת. נכון? זה לא ישיבתי. אבל מזה נולד המשיח. ומעשה באיש שהיה נשוי עם אישה. אבל הוא היה מגגר צדק ממואב, צאצא של רות. אמר, לא יבוא מואבי מכאן השם. אני נשוי עם יהודיה. אני לא בסדר. טוב, יש לנו כבר ילדים. אני נפרד. ישי, נפרד מאשתו. מה אני אעשה? אבל עשר ילדים. אני אשחרר את השפחה שלי על תנאי. אבוא לשפחה שלי. ואז, גם אם הוא אסור לבוא בקהל, הילד הוא כשר. הוא עבד. משחררים אותו, הוא כשר. ואם אני כשר לבוא בקהל, אני משחרר אותה. אז יהודיה לכל דבר. הרי אני משחרר אותך בתנאי שאני יכול לבוא מכאן השם. יש דרשה ידועה, מואבי, לא מואבית, אבל זה מה שהוא עשה.
אבל השפחה הזאת הייתה צדיקה. סיפרה לאדונית והחליפה אותה. ומזה נולד דוד. פתאום ראו שאשתו של ישי היא בהיריון. כולם ידעו שהם נפרדו. היא זינתה, רצו להרוג אותה. לא, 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 לא. נולד הילד, לא, אני זו, נהרוג אותו. לא, לא, לא. נזרוק אותו מן הבית. מספיק. זרקו אותו מן הבית. איפה הוא גדל? בין החבר'ה. זרוקים. זה הכל. חבר'ה זרוקים מן הבית. איך כתוב מרי לב וכו'. עם זרוקים, עם נוער עבריין, שכונות מצוקה, שם הוא גדל. ושם הוא למד מנהיגות. ושם הוא גם למד להרוג את הדוב ואת האריה. בבית יש דוב, יש אריה. לפעמים יש רבע חתול כל שנתיים, וזה אין דוב. למד להרוג את הדוב ואת האריה. ולמד להנהיג, ולמד להנהיג חבר'ה זרוקים, ולמד להיות זרוק, ולא לקחת ללב. לא יאמן הסיפור הזה, זה לא... אתם מאמינים כל זה? לא. אני לא מאמין. למד שם הנהגה, מלחמה. גם למד לנגן. חבר'ה זרוקים אוהבים לנגן. מישהו, יש אפשר פה איזה בעל מנגן בשביל שאול? אני בעל מנגן. מנגן שאול. מצא חן לשאול? נושא כליו. מה זה? גוליאת. אה, רק גוליאת. זה כל כך הרבה צירופי מקרים. מזה נולד המשיח. נכון. קדוש ברוך הוא. יודע לעבוד, יודע לעבוד בצורה שלא תאומן. סיפור אחד יוסף הבאתי, סיפור שני, משיח בן דוד. איזה תרגילים אלוקיים מופלאים, זה הנהגת הייחוד. ספר דעת תבונות, אמרתי, ציר אחד. ציר שני, קיצים. טק, טק, טק. כל דבר יש לו זמן. זה ויכוח בין השכל והנשמה. למה שימכרו אותו אם לא מדבר דיבה? אה, ילך למדבר, יפוס על שודדים. אתה חושב שהוא לא יודע להילחם עם שודדים? אה, כן, חושב שהוא רזה כמוך. כשיוסף הלך לשם, רש"י מביא. הוא ידע שהוא מסכן חייו. הוא ידע שהאחים לא כל כך חברותא שלו. אבל הוא הלך בכל זאת. יוצא שיעקב אבינו, כשהוא שלח אותו לשם, הוא החל מהלך מאוד מאוד עמוק. כמו שכתוב, איך כתוב? וישלחהו מעמק חברון. אומרים חז"ל, רש"י מביא, אבל חברון היא לא בעמק, היא בהר. העצה העמוקה ל... אברהם אבינו שקבור במערת המכפלה בחברון, גר יהיה זרעך. בגלות. למה לא מתבוללים בגלות? אין דוגמה של עם אחד בעולם שלא מתבולל. אומר רבי מאיר שמחה מדווינסק, לא מאסתים ולא גאלתים לכלותם. אני השם אלוקיך. היהודים, הגויים, נמאס מהם. זה מגעיל אותם, זה דוחה אותם, זה מוציא אותם מן הכלים. מאסתים,
جي التيم يعني ناخدو ما جيلي ما تاويما ما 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 سينو لا زي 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 اسون لو ما استيم ولو جي التيم دخلوا تام الا لما אני השם אלוקיהם, חיים, שלא יתבוללו. הוא מתאר, יהודים באים לאיזה ארץ, הם זרים מסכנים, לאט לאט משתלבים, נשים חשובים, ומתחילים להתבולל. פח! אנטישמיות, בורחים, פוגרומים, זורקים, מגיעים לארץ אחרת. מסכנים, דלים, יהודים. לאט לאט עושים מקום, פח. אומר שם יוסף מלינסק. בסוף פרשת בחוקותיי. יש יהודים שחושבים שמוסקבה זה ירושלים, שפריז זה ירושלים, שברלין זה ירושלים. תבוא רוח סער נוראה, תעקור אותם והם יבינו שברלין זה ירושלים. הוא ידע שתהיה שואה, לא ידע, כן ידע. לא משנה. גם השואה. זה חשבון אלוקים. כל ההיסטוריינים אומרים, אם לא הייתה שואה, לא הייתה קמה מדינת ישראל. והקדוש ברוך הוא אין לו דרכים אחרות. יש לו מיליון דרכים. אבל הוא עשה בדרך הזאת. יהודים, היו עולים לארץ, זה מגיע לבוא, זה מסכן. להקים מדינה זה סיפור אחר. זה לא סתם יהודים מסכנים גרים פה תחת שלטון טורקי, או שלטון אנגלי, או שלטון ערבי, לא יודע מה. צריך איזו דחיפה אדירה. זה הנהגת הייחוד. ארוך, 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 קצר. הקדוש ברוך הוא ערך אפיים, ארוך, אבל ממוקצר אפיים. ירבעם מושיט ידו, ותיבש ידו. קצר אפיים. ערך אפיים. בזמירות של הארי ז"ל, בסעודה, הארי חנפין, דא איסעודה. אז זה לא נקרא שם ארי חנפין, זה נקרא עתיק הקדישא. זה היסוד, זה ארי חנפין. ארך אפיים, קצר אפיים. שכר ונש זה קצר אפיים. ארי חנפין, ארך אפיים. אבל זה ארי חנפין, הוא יונק מן ארי חנפין. איך? זה חוכמה עמוקה. עיין שם. ושם, ושם, ושם. עד כאן, בעזרת השם.